אקסלרטור של אור ברדיו מהות החיים. יום חמישי עם אלון נוימן. שלום לכם, שלום גם לכם. תודה שבחרתם להאזין לכמה דקות האלה. אני אפתח ואומר, אני לא מורה למדיטציה, אני לא מישהו שיודע משהו שאתם לא יודעים או יודעות. אני כמוכם בדיוק. מבקש לחיות בשלום ובאהבה עם העולם. ומבין שהדרך היחידה היא לחיות בשלום ואהבה עם עצמי. בכל שבוע אני מקליט ברדיו מהות החיים תוכנית שנקראת המניע, שבה אני משתף עם מי שמאזין או מאזינה את השאלות שאני שואל את עצמי. לאו דווקא כי אני חושב שיש תשובות או מערכת הפעלה שברגע שאני אעלה עליה הכל יהיה טוב ושלב. אבל דרך הדיבור והניסיון לפשט אני פשוט מזכיר לעצמי. מביא את זה למודעות ואני מכוון את תשומת הלב שלי. מנסה לדייק את מה שחשוב כדי ללמוד מה יכול להועיל. כולנו עוברים ימים של כאוס ובלבול גדול, תחושה של חוסר ידיעה שמביא לחוסר ביטחון. אנחנו חווים בצורה קיצונית את ההכרה הכואבת, שגם אם זה לא נראה ככה לפעמים, אנחנו גם בעל חיים שחי בתוך ג'ונגל. המציאות, גם בימים שבשגרה, שואבת כל רגע של תשומת לב, דורשת טיפול בדברים, פתרונות לבעיות, ואיתן מגיעים כאב, דאגה, חרדה, פחד, ייאוש. אז על אחת כמה וכמה עכשיו. אני יכול להציע את מה שאני עושה, וזה להקדיש זמן איכות לעצמי. כמה דקות ביום. אם אפשר בתחילת היום, לפני שנכנסים למכונת הכביסה של החיים, אבל אפשר בכל זמן אחר. גם אין דרך אחת, יש אלפי דרכים. אבל מה שחשוב הוא שבזמן הזה תוכלו לנוח רגע, להתכנס, לנשום, להירגע, לתת תשומת לב לעצמכם. תשומת לב לגוף זה הדבר הראשון. זה יכול להיות בישיבה, בשכיבה, בתנועה, זה פחות משנה. אבל יש ערך ליצירת טקס קטן, רוטינה, משהו שאתם עושים ועושות בלי קשר לנסיבות, בלי קשר לרצון או לחשק. למצוא פינה פיזית כדי ליצור פינה מנטלית תודעתית שבה, נכון לאותו רגע, אפשר לעצור. פשוט לנשום ולנוח. להרגיש את הפיזיות שלנו. הטכניקה פחות חשובה. זה יכול להיות דרך נשימות, זה יכול להיות דרך קול או המהום שמוציאים פנימה, זה יכול להיות חיבור למגע של הגוף במקום שבו אתם יושבים או יושבות, או עצם המגע של הגוף בעצמו, כמו הידיים על הירכיים למשל. תשומת לב. העיקר, לא לעשות יותר מדי. יותר נכון, לא לעשות כלום. אין מה לסדר, אין מה לפתור, אין למי לדאוג, אין מה לתכנן. זמן אוויר. זה יכול להיות גם חלק ממתיחות שאתם עושים, או כל פעילות גופנית, שלא דורשת חשיבה מי יודע מה, ובה אין מדידה של הישג מסוים. אין שיא לשבור, ואין מטרה ברורה. המטרה היא חוסר מטרה. זמן שלא קולטים בו שום דבר, לא משדרים שום דבר. שקט. זה מאתגר בהתחלה, כי אנחנו לא רגילים, אבל ההרגל נוצר רק מתוך חזרתיות, שוב ושוב. מחשבות יבואו ויציקו. אין טעם או תועלת להתנגד. זה חלק מהטבע שלנו. התרגול הוא לא להגיב, כי האינסטינקט ירצה להגיב. אם זאת תחושה בגוף, נרצה להפסיק אותה. אם זאת מחשבה, אנחנו מיד נחווה דעה עליה, לטוב או לרע, ופשוט נייצר עוד ועוד מחשבות. התרגול הוא לא להגיב, רק להיות עדים, להמשיך לנשום ולהרגיע את הגוף. גם אם הדופק יעלה,
גם אם הרגל תתחיל לקפוץ מחוסר סבלנות, זה יעבור. אתם ואתן יכולות לעשות את זה כבר עכשיו. כן, ממש עכשיו. ואם זה לא מתאים, אז לפחות שימו את זה במקום גבוה בסולם העדיפויות שלכם. זה עוזר לדעת להבחין בין מה שחשוב למה שדחוף. ואנחנו נוטים לעשות את מה שיותר דחוף ולהעדיף אותו על מה שחשוב. במקרה הזה, אני באופן אישי מרגיש שהשניים מתאחדים. זה חשוב וזה דחוף. כשאנחנו רעבים אנחנו מרגישים צורך לאכול. גם את הנפש צריך להאכיל, או יותר נכון, להשקות. בעיקר, לתת לה לנוח. כשהנפש לא במנוחה, שום דבר לא יכול להיות במנוחה. הרבה זמן חיפשתי את המנוחה בניסיונות לסדר את החיים מבחוץ. לפעמים זה עבד, לפעמים לא. גם כשזה עבד, מטבע הדברים שמשתנים כל הזמן, זה הפסיק לעבוד בשלב מסוים. ואם אין לי אפשרות להיות בתנועה ושינוי כדי להיות מסונכרן עם מה שקורה, נוצר פער, נוצרת אי נוחות, נוצרת מצוקה. איך אני יכול להרגיש איפה אני, אם אני לא מקדיש לזה תשומת לב? לבדוק מה קורה איתי עכשיו. האם זה מצליח לי עכשיו עם התרגול? לפעמים כן, לפעמים לא. אבל הזמן הזה, הדקות האלה בתחילת אמצע או סוף היום, הוא הזדמנות לעצור רגע. להזכיר לעצמי מה חשוב לי באמת. לחזור הביתה קצת. להוריד את הבגדים. מטאפורית, כן? לתת לאוויר להיכנס. להברר קצת את החדרים הפנימיים. להרפות. לא לעשות יותר מזה. רק כמה דקות. 5, 10, 20 דקות. ולייצר חזרתיות. להכניס את זה לרשימת הדברים הקבועים, כמו צחצוח שיניים. בלי לצפות שפתאום תוך יום יהיו לי שיניים של פרסומת. יש לכם כמה דקות עכשיו? יותר מאוחר? מחר? נסו היום. אם זה מרגיש טוב, ואם זה מרגיש פחות טוב, ואם זה לא עובד בהתחלה עדיין, תמשיכו. ואם זה עובד טוב, תעבירו הלאה. תודה על תשומת הלב. כל טוב.